כן, אנחנו נמצאים כאן בבית ההסתדרות ברחוב ארלוזורוב בתל אביב, מסביבנו נאספים אנשים, כרגיל התרגלנו לדבר הזה, מפריעים לנו לשדר. כאמור, ההפגנה הזאת החלה בתל אביב בכיכר הבימה והתהלכה לכיוון הבורסה לניירות ערך. שם היה דיווח שפרצו כמה מפגינים לתוך הבורסה, בסופו של דבר המשטרה השתלטה עליהם. צריך להדגיש נקודה אחת מאוד חשובה, יערה, המשטרה פה בכוחות מאוד דלים אל מול מאות מפגינים, הם פשוט חסרי אונים, לא יודעים מה לעשות. כל רחוב ארלוזורוב חסום ועוד נתיבים רבים בתל אביב. כאמור, המחאה הזאת אמורה להימשך כל היום ולהתהלך ממה שאני שומע פה מהמפגינים לאיילון, לחסום את איילון. כאמור, זה התכנון, יערה, בחזרה אלייך. יכולה לראות מסביבנו, נאספים אנשים, כרגיל, מפריעים לערוץ 14 לשדר, אני מתקשה לשמוע אתכם. כן, יערה. יונתן, טוב. אנחנו בכל זאת ננסה להעביר את השידור הזה, אנחנו לא מתקפלים בפני בריונות. יונתן, תנסה לתאר לי, הבוקר ניסו לתקוף אותך, אני מקבל את עדכון מהבוקר שניסו לתקוף אותך שם. נכון, נכון, יערה. אז אני הגעתי ללכת יחד עם המפגינים לכיוון בית ההסתדרות, ולפתע נעמד מולי בן אדם מפגין שהתחיל פשוט לצעוק לי פשיסט, ערוץ של פעל מולה, ופשוט לקח את המיקרופון וניסה לתלוש את הספוג הזה. בסופו של דבר הוא לא הצליח, אבל כאמור, תקיפה זו תקיפה, אבירי הדמוקרטיה, אבל הם מנסים למנוע מערוץ תקשורת לשדר בישראל, יערה.